בצורה החיים, אמן. נתנתו צורה בצורה החיים. אמן ואמן. שני הימים האלו של ימי הפורים, שהם יום 14 ויום 15 באדר, שניהם אסורים בהספד ותענית. אסור להספיד ביום פורים, לא רק בני הפרזים ביום פורים שלהם או בני המוקפים ביום פורים שלהם, אלא אפילו של אלה באלה. כלומר, אפילו לנו, למשל, במקום שלנו, שעושים פורים ביום חמישי, שזה י"ד באדר, אסור להספיד גם כן ביום שישי, שזה יום המוקפים. וכן בני ירושלים, שהם עושים פורים ביום שישי, שזה ט"ו באדר, אסור להם להספיד ביום חמישי, כן? מסורת של אלו בזה ושל אלו בזה. כלומר, שני הימים אסורים, גם בהספד וגם אסור בתענית, אסור לצום בימי הפורים האלה. שזה המגילה אומרת, לעשות את ימי הפורים, ימי משתה ושמחה. משתה שאסורים בתענית, ושמחה שאסורים בהספד. כן? אלה שני הדברים שתקנו, כמו שכותב הרמב״ם, שני הימים האלו שהן 14 ו-15 אסורים בהספד ותענית לכל אדם בכל מקום. בלבני קרחין שהן עושים 15 בלבד, בלבני עיירות שהן עושים 14 בלבד. שני הימים אסורים בהספד ותענית באדר הראשון ובאדר השני. השנה הייתה לנו שנה מעוברת, כבר עברנו פורים קטן, אבל גם ימי הפורים של האדר הראשון, מה שנקרא פורים קטן, דל וצבב, גם הם אסורים בהספד ותענית. היה כאן הלכה למעשה, יהודי אחד קיבל על עצמו לצום. ובא אליי, כבוד הרב, אני התחלתי צום עכשיו. אני יכול לצום או לא? אמרתי לו, אדוני, נכנסנו ל-י"ד באדר. אמנם אדר הראשון, אבל י"ד זה יום פורים קטן. חכמים מסרו את ההספד ואת התענית גם באדר הראשון. ממילא, ביטלנו לו את ה... ביטלנו לו את הנדר, הוא קיבל עצמו נדר. הוא לא ידע, טוב, עשינו לו התרת נדרים בכל מקרה, וישב לאכול ולשתות. כי יום פורים, גם באדר הראשון, י"ד וט"ו אסורים בהספד ותענית. בזמנם היו הכפרים, בני הכפרים, מקדימים ליום הכניסה, אף על פי שהם עושים פורים ביום הכניסה, אבל עדיין ההלכות האלה לא משתנות. אסורים בהספד ותענית בימי 14 ו-15. מצוות יום 14 לבני כפרים ועיירות, יום 15 לבני קרחים, להיות יום שמחה ומשתה, ומשלוח מנות לרעים ומתנות לאביונים, ומותר בעשיית מלאכה. ואף על פי כן אין ראוי לעשות בו מלאכה. אמרו חכמים, כל העשה מלאכה ביום פורים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. הגמרא מספרת, אחד הלך וזרע כותנה, פשטן, זרע ביום פורים, ולא התעלה וקילל אותו, רבונה, שלא יצמח לו הפשטן שלו, ולא צמח. זרע לריק. מה שצמח, מה שזרע, נשאר קבור באדמה, לא צמח. למה? זרע ביום פורים. חכמים קיללו אדם שעושה מלאכה ביום פורים, שלא יראה ברכה. אז לא, לא ראה ברכה. זה שאמרו חכמים. אף פי שהוא מותר בעשיית מלאכה, לא תקנו. במגילה כתוב בהתחלה ששלחו מרדכי ואסתר לעשות אותם גם יום טוב וגם משתה ושמחה. אבל אחר כך, כשקיבלו היהודים על עצמם, מה כתוב שם? קיימו וקיבלו היהודים עליהם עזרם לעשות אותם ימי משתה ושמחה. משתה ושמחה קיבלו, יום טוב לא קיבלו. עוד יום טוב לעשות איסור עשיית מלאכה? לא קיבלו לעשות איסור עשיית מלאכה. ושם מתקבל גם כן לאיסור המלאכה שנאסרה ביום טוב, כל מלאכה לא תעשה. חשבו אולי לעשות כזה יום טוב חזק, שכל העם ישבתו גם כן. ישבו בבית ויעשו יום טוב כמו שאר הימים הטובים, רק שיהיה מדרבנן, מדברי הנביאים, אבל עם ישראל לא קיבלו עליהם, עוד יום אחד לאסור עליהם מלאכה. אבל אף על פי כן, לא עושים מלאכה ממש, ללכת, לעבוד, להתפרנס ביום פורים, משום שהיום הזה הוא יום שמיועד להיות יום משתה ושמחה. אלא אם כן, זה דבר האבד. מה זה דבר האבד? אם אדם לא יעשה אותו היום, יפסיד. חכמים לא באו לגרום לאדם מפסד. כמובן לא מדברים על זה שיש לו מניעת רווח. מניעת רווח זה לא הפסד. רוב העולם כשהם לא עובדים לא מרוויחים.
יש אנשים שהוא עוד לא קם, לא עשה בוקר טוב, כבר נכנס לו הכסף לחשבון. זה מעטים האנשים האלה. אבל רוב הדעלמה צריכים לעבוד במלאכתם. הוא לא פותח, הוא לא מוכר, הוא לא מרוויח. אז כמובן שהחכמים כאן שאמרו דבר העבד, מה דיברו? דיברו על דבר העבד בכיסו, שהוא צריך להוציא הוצאות. למשל, אחד יש לו חנות, הוא משלם $1,000 ליום שכירות, יש לו 20 פועלים, הוא משלם לכל אחד $100 ליום, גם אם הוא לא פותח, הוא צריך לשלם להם. זה הפסד גדול. אם הוא לא יפתח, יש לו דבר העבד. אדם כזה, תראו לו חכמים, בתחרושת. יש לו מפעל לייצור, מייצר סחורות, מייצר מוצרים למיניהם. ואם הוא לא יפתח את המפעל שלו, יהיה לו הפסד עצום. אז חכמים יתירו להם, כמה שזה מלאכת, דבר העבד, על זה לא כנסו חכמים. זה, לומדים את זה מקו החומר, מחול המועד, וערב פסח, שהם יותר חמורים. חול המועד אסור בעשיית מלאכה, ממש, מן הדין, רק מלאכת דבר העבד מותרת. ואילו חג הפורים, כמו שאנחנו לומדים עכשיו, זה רק מצד זה שאמרו חכמים שאין בו סימן ברכה. הוא לא אסור, לא אסור אותו בעשיית מלאכה. אם כן, קו החומר, אם מחול המועד, מלאכת דבר העבד מותרת, כל שכן שביום פורים מלאכת דבר העבד מותרת. אם כן, המצוות של פורים הם שיהיה יום שמחה ומשתה ומשלוח מנות לרעים ומתנות לאביונים. אם כן, עכשיו ננסה לבאר את זה. מה זה השמחה הזה? לעשות ימי משתה ושמחה. יש לנו מצווה לאכול סעודת פורים. והמצווה הזאת צריכה לעשות דווקא ביום, כמו שאומרת הגמרא, אמר רבה, סעודת פורים שעשאה בלילה לא יצא ידי חובתו. כל המצוות של פורים, גם משלוח מנות וגם מתנות לאביונים, צריכים לעשות אותם ביום, שנאמר לעשות את ימי הפורים האלה. לעשות את ימי הפורים ולא לילי הפורים, לא בלילה. כמו שהגמרא מספרת, הרב היה יושב בבית המדרש, מחכה לתלמידים שיבואו, לא באו ביום פורים. שאל את תלמידו שהיה יושב עמו, למה לא באו התלמידים היום? יום פורים היום. מה קרה שלא באים ללמוד בפורים? אמרו לו, כבוד הרב, הולכים לעשות משתה ושמחה. אמר להם, למה לא עשו בלילה? אמר לו, לא שמע כבודו מה שאמרו חכמים, שעודת פורים שהעשה בלילה יצא ידי חובתו? אמר, ככה אמרו חכמים. ישב וחזר על זה 40 פעמים, עד שידע את ההלכה הזאת, כמו שמונחת לו בכיס, שלא ישכח אותה לעולמים יותר. שעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובתו, אלא שעודה צריכה להיות דווקא ביום. כיצד חובת סעודה זו, שיאכל בשר, ויתקן סעודה נאה, כפי אשר תמצא ידו, ושותה יין, עד שישתכר וירדם בשכרות. זה שהגמרא אומרת, חייב איניש לבסומי בפריה, עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. מפרש הרמב״ם, איך הוא לא ידע? איך אדם, כל כך הרבה יין צריך לשתות, עד שלא יודע בין ארור המן לברוך מרדכי? ואולי חבי צריך לשתות בשביל זה. כמה אדם יין ישתה בשביל שלא יוכל לדעת? הוא אמר, לא, אלא ישתה וירדם בשכרותו. ישתה כוס אחד, שתיים, יעייף קצת, נרדם אפילו דקה אחת, כי בשעה שהוא יושן, הוא לא יודע, הוא אמר, ברוך מרדכי, הוא לא יודע כלום שהוא יושן. זה איך שמקיים מצוות חייב איש המסומי. יש מפרשים, לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, לא יודע את הגימטריה שלהם לעשות. כשאדם שותה יין, מתחיל לעשות חשבונות, באמצע מתבלבל, חוזר אחורה עוד פעם, עוד פעם עושה את החשבון, פעם חוזר אחורה, הוא לא יכול להחזיק ראש עם החשבון. הגימטריה שלהם שווה, אבל אם הוא לא יכול לחשב את החשבון שלהם, אז זה מראה שהוא שיכור. יש אומרים גם כן, בדרך ההלצה, יש שתי קבוצות בפורים. יש קבוצה, כל היום הולכת אומרת, ארור המן, ימח שמו ארור המן. מי אלה? אלה העשירים. למה? כל הפושט יד נותנים לו. אז ליום פורים העניים לא פוסקים מלדפוק על הדלתות. וזה העשיר הזה מסכן, עוד לא קם בבוקר, עוד לא אמר מודה אני, דפיקות בדלת, מתנות לאביונים. טוב, אמר ברכות השחר, דפיקות בדלת, מתנות לאביונים. הולך לבית הכנסת, מתנות לאביונים. חזר הביתה, מתנות לאביונים. הולך לטול ידיים, מתנות לאביונים. יושב ליחום, מתנות לאביונים. כל רגע אין לו חיים, כל היום כולו רק צריכים, רק מבקשים ממנו, תן, תן, תן. והוא צריך לתת כל הפושט יד, נותנים לו, אם הוא עשיר, יש לו, אז הוא נותן, צריך לתת, חובתו לתת. אבל מה, הוא כל היום יושב ומקלל, ארור המן, מחשבו וזכרו, איזה יום עשה, כל היום הזה אין לו מנוחה, רק צריך כל הזמן לפתוח ולתת. אבל לעומתם,
לעומת העשירים, יש את העניים, המסכנים, שכל השנה כולם מחכים מתי יבוא יום פורים. הולכים מהבוקר, מהערב, הולכים ברוך מרדכי, ברוך מרדכי. איזה יום עשה לנו מרדכי היהודי, איזה יום עשה לנו. עושים פרנסה לכל השנה. אפילו העניים הצנועים שבכל השנה מתביישים לבקש, אבל פורים הוא מבקש. הוא גם יכול להתחפש, אין בעיה, מתחפש לגורילה ומבקש צדקה. ואדם נותן גם לגורילה צדקה, מה יעשה? כל הפושט ידו נותנים לו, והוא מבין שמאחרי המסכה הזאת יש יהודי. אז טוב, נותן לו. ואם כן, העניים האלה הם מברכים את מרדכי, ברוך מרדכי. זה כל זה, כשאדם הוא מיושב בדעתו, הוא שקול, אז הוא יודע על איזה קבוצה הוא שייך. אם הוא שייך לקבוצה שאומרים כל היום ארור המן, או שייך לקבוצה שאומרים כל היום ברוך מרדכי. אבל אחרי שהאדם שתה יין, והיה יעקב למישור והרכסים לגבעה. כבר הוא לא מבדיל, הוא כבר לא יודע באיזה צד של הכדור הוא נמצא. באיזה צד, הוא נמצא בצד של אלה שאומרים ברוך מרדכי, או בצד של אלה שאומרים ארור המן. כשאדם שיקור זה כבר לא משנה מה יש בחשבון. עם המספרים יש לי אדם פלוס או יש לי אדם מינוס. זה לא משנה לו אם זה שם מינוס או פלוס, הוא עכשיו מסתול. אז אם כן, כשאדם הגיע לדרגה הזאת, אז הוא כבר קיים את המצווה הזאת של ארור המן וברוך מרדכי. הרי ידוע המעשה שהגמרא מספרת על רבה ורבי זרה שעשו פורים, רבה ורבי זרה עשו פורים ביחד. ושתו הרבה, שתו, שתו, בסוף קם רבה שחטה לרבי זרה. שחט אותו, ומחרת בבוקר התעורר מהיין, רואה את רבי זרה שחוט. אוי, איך קרה הדבר הזה? נבהל מאוד, אבל אין אצלם בעיות אלה החכמים הגדולים, בעי רחמי עלי ואחיה, ביקש עליו רחמים, הקים אותו, שחוט, כנה ובשת, שחוט. החיה אותו וריפא אותו גם, הכל בסדר, חזר לחיים. שנה הבאה עוד פעם אמרו, בוא נעשה סעודת פורים ביחד. לא כל שנה יש ניסים, שנה שעברה היה נס, מי מבטיח לי שהשנה הזאת גם יהיה נס. אבל באמת שחכמים שואלים איך יכול להיות, איך יכול להיות? רבה ורבי זרה, מוראים כאלה גדולים, צדיקים. אפילו אנשים פשוטים עושים פורים, שותים, משתקים, אף אחד לא שוחט את חברו. שמעת בחדשות איזה שנה בפורים מישהו שחט את חברו בסעודת פורים? איפה קורה דבר כזה? בכל ההיסטוריה של עם ישראל לא קרה דבר כזה. איך הגמרא מספרת לנו מעשה כזה? לכן, באים המפרשים ומסבירים, לא הפירוש שחט אותו ממש, אלא יש אומרים, השקע אותו הרבה יין. עוד קורס, ועוד קורס, ועוד קורס, עד שהיין שיורד בגרון כמעט שחט אותו. כלומר, התענף מרוב יין. יש אנשים מרוב יין, הוא לא רגיל לשתות מסכן, כל השנה הוא לא שותה, וגם קידוש הוא עושה עמית ענבים. פתאום כל כך הרבה יין בבת אחת, התענף, לא אכל לסבול. ובבוקר היה קם, היה מעולף, לא יכול, אז ביקש עליו רחמים וריפא אותו. זה כעין שחטה, לא שחטה בסכין, שחטה ביין. ויש אומרים, איך שחטה התחיל לגלות, מי שנכנס יין, יצא סוד. התחיל לגלות סודות, מעשה בראשית, מעשה מרכבה, היכלות, לפנים מהיכלות, מה קורה באחד פלוני, מה קורה באחד פלוני, מה קורה באצילות, מה קורה בעולמות גבוהים. הוא מתאר ומספר סודות נוראים. לא יכול לסבול מרוב הסודות האלה, התעלף. לא יכול לסבול. כאלה סודות גדולים, אז זה כמו שחטה. גם זה כ... ככה מפרשים את המעשה, אבל מה לומדים מזה? באמת גם מהרמב״ם לומדים שאין הייתה, לא הייתה קבלת חכמים שאדם כל כך הרבה ישתה. הנה, חכמים באים ומספרים לנו מעשה כזה כדי שאדם ילמד ממנו לקח. לכן יש אפילו מן הפוסקים, מן הראשונים, שאמרו שנדחתה הממרה הזאת מההלכה, כמו שהנה אתה רואה, המעשה הזה בא לדחות את זה מן ההלכה. אבל הרמב״ם פוסק את זה. כלומר, בשולחן ערוך פסק את זה לדינה. שצריך להשתכר בפורים, אבל הנכון הוא כמו שכותב הרמב״ם. ככה אומר גם כמרן רבנו עובדיה יוסף. שתי יין, אחר כך ירדה מעט. וזה שהוא נרדם, קיים למהדרין, עד לא ידע. אדם שהוא ישן באותה שעה, ודאי, הוא לא יודע בין ארור המן לברוך מרדכי. רצון שהשם יתברך עשה לנסים ונפלאות, כשם שעשה לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה.